שמענו שנהנתם מאוד, כי נגמרו במפעל השוקולדים. אז תודה רבה וניפגש בביקור הבא. ולחדשות מהשטח. לאחרונה בכפר המצב שקט. שקט שמריד את שבילי ניר העמק. האם הבלק ירדו למחתרת? שנייה, בדיוק כרגע מוסרים לי באוזניה ששכבת י"ב בתקופת בגרויות. אז מה שנשאר לנו לאחל להם בהצלחה. קבוצת מגן רצתה להתרחק קצת ללב מדבר, אז הם לקחו איתם תרמיל ומקל ויצאו לטייל. אבל כמובן שהדם הפנימייתי זורם בעוקם ולכן הם חזרו לציותם הטבעית. אז כמה טוב שחזרתם הביתה. שכבת ח' לא נשארו פריירים. הם בילו בהרי ירושלים ועשו חיים משוגעים. בואו נגיד שאפילו את הרי ירושלים הם הצליחו להזיז, והם לא ישכחו אותם בקרוב. וגם שכבת ז' בילו בכפר, למרות שהחצי השני שלהם עזב אותם. ואלה המהולדת, קבוצת לפיד, אנדרי רזינסקי ואמור. קבוצת מגן, מישה וארינה. קבוצת ארז, רביטה, מיכאל, הראל ורומן. קבוצת יעלון, מתן וסלבה. שכבת י"ב, מישל ומל. משפחתון, חן. צבע צעיר, אופק, שחר ושקד. מדרכת, מיטל. קבוצת יהלום היא אכן יהלום מיוחד. למרות הזמן הקצר, הם עבדו קשה והם מרימים היום שישי בכיף. אז תצפו לערב נוצץ. כולנו מאחלים לכם שתשברו רגל. ועכשיו נעבור לדברי תורה מפי הרבנית דסיה קוק. הרבנית קוק, שלום. ואיך את מרגישה לפני שבת קודש? ברוך השם, השבח לאל, השבח לאל! מה תרצה להגיד כבודה? תודה רבה ששאלת ידידי. קודם כל, אנא שמור נגיעה. תודה לך. וכעת, אני רוצה לספר לכם סיפור מעניין, ילדים יקרים. אוקיי. סיפור הפרפר. בכפר סיני, לפני הרבה שנים, היה אדם זקן וחכם מאוד. האדם זה היה מסתכל לתוך ידיהם הסגורות של אנשים, הוא ידע לומר מה יש להם בתוך היד, ולייעץ להם ולכוון אותם. באותו כפר היה איש שהתנגד לדרכו, רצה להכשיל אותו. אמר האדם בליבו, אני אתפוס פרפר ואחזיק אותו בידיי, ואשאל את האיש החכם מה יש לי ביד. האיש החכם ללא ספק יענה לי כי יש לי ביד פרפר, ואז אקשה עליו ואשאל אותו, האם הפרפר מת או חי? במידה ויענה כי כן. פרפר חי, ענית אותו במעיכה במהירות. אפתח את ידיי ואומר לו, ראה, הפרפר מת. במידה יאמר כי הפרפר מת, אפתח את ידיי והראה לו את הפרפר החי ואפריח אותו. הגיע האיש של החכם, ופרפר בידיו. המתין בתור, וכשהגיע תורו, פנה אל האיש החכם ושאל אותו, מה יש לי ביד? אחז האיש החכם את ידו ואמר לו, כי ביד יש לו פרפר. צחק האדם בליבו, ואז שאל, האם הפרפר חי או מת? הביט האיש החכם בעיניו של האיש, ואמר לו החלטה זו, האם יחיה או ימות הפרפר, נתונה בידך, ואתה תחליט. שחרר האיש את הפרפר לחופשי, הוא התנצל בפני האיש החכם. משל זה מסביר לנו כי החלטות רבות נתונות בידינו, וכי עלינו תמיד לבחור בדרך הטובה, ולא להרוס דברים במועדנו. חשיבה חיובית עוזרת לנו לקדם את המחשבות שלנו, ואת העשייה שלנו תמיד בכיוונים חיוביים. זה להיום. תודה רבה, איתכם הייתה הרבנית דסיה קוק ומהרן שיבלי. לכתבה המרכזית שלהם, קבוצת ארז, מתחילת השנה, לקחה על עצמה פרויקט להיות קבוצה שמובילה שינוי ומעורבת ופעילה חברתית. העיקרון שמנחה הוא אז אחרי כמעט שנה של פעילות בנושא, הם החליטו לקחת על עצמם פרויקט סיום ולעשות תמונה משל עצמם. אתה משנה את העולם, אני ואתה, אז יבואו כבר כולם.
אמרו את זה קודם לפניי, לא משנה. אני ואתה נשנה את העולם. אני ואתה ננסה מההתחלה, יהיה לנו רע, אין דבר, זה לא נורא. אמרו את זה קודם לפניי, זה לא משנה. אני ואתה נשנה את העולם. נשנה את העולם. אני ואתה, אז יבואו כבר כולם. אמרו את זה קודם לפניי, לא משנה. אני ואתה נשנה את העולם.
כאן בחדשות ניר העמק. ערב טוב ושבת שלום. ואל תשכחו שיש לנו כפר נהדר. יאללה, אני הייתי קצת רעב. איפה האוכל?